יש לנו כל כך הרבה נרצחים פה מאז קום המדינה. אנחנו לא יכולים לזכור את השמות של כולם, אנחנו כל פעם חווים זעזוע, לפעמים אנחנו שוכחים, יש כמה שנכנסים לנו ככה לתוך הנשמה, אחים פלאי שנגעו בכולם, או אנשים אישיים שאני מכירה, חברים שנרצחו, או הורים של חברה שנרצחו. אחד מהאנשים שנכנסו לי, הנערים, סליחה שאני מתרגשת, שממש נכנסו לי לתוך הלב, הרצח שלהם, היה לי מאוד קשה, הייתי בכיתה י' ב', זה בן דוד של חברה שלי, אליהו אשרי, שנרצח, באמת רצח מזעזע. והמחבל המתועב שרצח אותו מעז להגיש בקשה להתלונן על זה שלא נותנים לו לשחק בפלייסטיישן. ומדינת ישראל לא רועדת על הדבר הזה. מה עם זכויות האסיר, אדר מילר? מה עם זכויות האסיר לשחק בפלייסטיישן? שרוצחים נערים מתוקים ורוצחים ילדים ורוצחים פה את האזרחים שלנו, מקבלים פלייסטיישן, אני חושבת שזה מזעזע, והמדינה צריכה לרעוד על הדברים האלה. פשוט לרעוד.